מישהו ניסה לגרד את הכתם מעל הקיר. אבל הכתם היה כהה מדי, או להפך, בהיר מדי. אם כך ואם כך, הכתם נשאר על הקיר. אז שלחתי את הצבא, שימשך את הקיר בירוק. אבל הכתם היה בהיר מדי, ושכרתי את הסייד, שיסייד את הקיר למשעי. אבל הכתם היה כהה מדי. אם כך ואם כך, הכתם נשאר על הקיר. אז לקחתי סכין מטבח, וניסיתי לקרצף את הכתם מעל הקיר. והסכין הייתה חדה עד כאב, רק אתמול השחיזו אותה. ובכל זאת, והגרפתי גרזן ועלמתי בקיר. אך הפסקתי בעוד מועד. אינני יודע מדוע עלה לפתע על דעתי שהקיר עלול ליפול, אבל הכתם בכל זאת יישאר. אם כך ואם כך, הכתם נשאר על הקיר. וכשהעמידו אותי על הקיר, ביקשתי לעמוד בסמוך לו. וחיפיתי עליו בחזה רחב. מי יודע, אולי. וכשהטיזו את גבי, ניגר דם רב. אך רק מצד הגב. יורים. ואני כל כך האמנתי שאדם יחסה על הכתם. מתח יריות שני. ואני כל כך האמנתי שאדם יחסה על הכתם. אם כך ואם כך, הכתם נשאר על הקיר. והיה לו כיוון נחיתה אחד, וכולם אמרו שאין מושחת ממנו בשמיים. אבל הוא התעלם, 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 ממש כמו אז בימים ההם, כשהיה עדיין גדול ומחמם פי שניים. אבל הם גינו, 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 ואת שידוריו מיינו, מיינו, והודיעו בתוקף שלא יענו לרצונו לנחות. לכן הוא חזר, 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 להיות כמקודם מזר, מוזר, חציו לא מוכר, חציו קר. יכולו הלכות. פתאום המוות משדר אל האוזניים את כל העיבודים שלא הקליט. שיקוף חזה, ניתוח ראש, בדיקת עיניים, עיכול, שיקול, שיבול אחות לילית. בדרך כלל ההפך מסתדר. מה שהתחיל לאט נגמר מהר. מה שהתחיל מהר נגמר לאט. להיט צמרת שעוד לא נקלט. כל שדי ככל פזמון, וכל פזמון ככל שדי. וכל רמקול. שרוי בדאגה עמוקה, בגלל ההכרח לסיים את נגינתו על כינור שנכבטה עליו על ידי הוריו. הם דוחפים אותו לדבר שהוא לא כל כך בטוח אם הוא רוצה בו. הדרך שבה הוא יכול לצאת מזה, לדעתי, היא לגמור פעם את השיעור הזה או התרגול הזה למרות הכל, ולחשוב בינתיים על מניעת התרגול הבא, וכל זאת לאחר שהתרגול הנוכחי כבר יהיה מאחוריו. ילד נחמד, אינטליגנטי, סימפטי, מוכשר להרבה דברים אחרים. ובכן העניין, פחות או יותר, נגמר. מה נשאר? רק קצה היין המר. קצה היין אמר בקצה הכוס. ועכשיו לצוס, ידידי הקשיש. לצוס. ובכן העניין פחות או יותר, תסס. מה יצא מזה? ומה כבר נכנס? מה נכנס מזה? ומה כבר יצא? נכנס בריצה, יצא במוצא. ובכן העניין פחות או יותר נשאר.
מה נגמר שם בקצה הדבר שנשאר? בקצה הדבר שנשאר, בקצה הקצה! נכנסת. עכשיו נראה אותך יוצא. ובכן העניין, פחות או יותר, יצא. מי שרצה, רצה. ומי שלא, לא נרצה. מי שרצה שמי, ומי שרצה שכן. אתה מסתכן, ידידי הצעיר. אתה מסתכן. אני לא דוד, אני לא סבא ולא אבא. אני שלושתם ומשהו יותר. אני אאמץ אותך ללא משרד הסעד, את תתבגרי את